הנה עוד סימן לחזרת הנורמליות והשגרה לגולן. לאחר 4 שנים שבהן שבת מפעילות, נפתח הבוקר מחדש מעבר הגבול קונטרה בין ישראל לסוריה. המעבר נסגר לפעילות אחרי שנכבש בידי המורדים הסורים במהלך מלחמת האזרחים בחודש אוגוסט 2014. פתיחת המעבר מסמלת את שימור הסכמי הפרדת הכוחות בין שתי הצדדים מ-1974 ואת חזרת האום כגורם משפיע באזור החיץ ובשתי הצדדים. כעת עם חזרתו של צבא המשטר אל קו הגבול ולדרום סוריה, בגולן כבר לא נשמעים הדי הלחימה מהצד השני, וגם במושג זליגה אנחנו כבר לא צריכים להשתמש. גורמים בינלאומיים שפועלים להשבת הנורמליות לגבול ישראל סוריה עשו הרבה כדי להגיע ליום הזה. בשלב הראשון ישמש המקום אך ורק למעבר אנשי כוח האום בגולן, אונדוף. הכוח התדלדל מאוד ועזב את עמדותיו בשנות המלחמה. כוח האום ברמת הגולן מונה היום 994 חיילים, 680 מהם כבר נפרסו בתוך שטח סוריה, ובקרוב הצטרפו עליהם עוד 500 חיילי אום נוספים. אבל בניגוד ללבנון, שם כוח יוניפיל אוכף את נוכחות חיזבאללה ליד קו הגבול, לכוח האום כאן אין אפשרות לעשות זאת, וחיזבאללה שרק הולך ומתעצם בצד השני, הופך לכאב ראש גדול מבחינת צהל וישראל. אנו מצפים כי לאחר הפתיחה, יחזור האום לאכוף את אזור החיץ והסכמי הפסקת האש על ידי מניעת התקרבות גורמים עוינים צבאיים בין שתי הצדדים. אבל לא רק בגולן חגיגות. גם מעבר הגבול נסיב בין סוריה לירדן שנסגר במהלך מלחמת האזרחים נפתח היום מחדש. ובחזרה לקונטרה. בשלב הראשון לא יעברו כאן דרוזים מהגולן ותפוחים כפי שהיה עד שהמורדים השתלטו על המקום, אבל הטקס הביא לכאן את מי שבשבילם השער הזה הוא צינור החמצן למשפחותיהם ולזהות שלהם. אני שמחה מאוד שדלת נפתחת, שאני אפגש עם ההורים שלי, עם המדינה שלי, ואני מאוד מודה לצבא הסורית שלנו שהיא... נקטע את כל סוריה מהטרוריסטים. פתיחת המעבר הביאה לכאן כלי תקשורת רבים מכל רחבי העולם. אם אצלנו האירוע הזה נחשב למשהו שראוי לסיקור תקשורתי, אז הרי שבצד השני מדובר ביום חג של ממש. מבחינת הסורים, לאחר 7 שנות מלחמה מדממת, מדובר בחזרה לנורמליות. מעבר קונטרה הוא סמל שלטוני. ההמנון הסורי שנוגן בצידו השני של המעבר נשמע היטב גם אצלנו. היום הזה מסמל יותר מכל את ניצחונו של אסד וניסיון לשוב לשגרה שעבדה.